כי הממשלה אולי מתהדרת בירידה הניכרת במספר המסתננים לישראל, אבל תושבי דרום תל אביב לא מרגישים בכך וממשיכים לחיות בפחד כלשונם. בבוקר, שאחרי פרסום פרשת אונס הקשישה ולאחר ההפגנה הסוערת של פעילי הימין, רפי ברבירו פגש כמה מתושבי השכונה. דבריהם הקשים של פעילי הימין מאמש עדיין מעדדים בשכונת נווה שאנן, ונראה שהרוחות מסרבות להירגע. עכשיו אתם באים לפה ותלמים, תראו פה כמה זרים פה, כמה אנשים פה. התושבים מזועזעים עמוקות מהאונס האכזרי, כעת הם מקווים שהציבור הרחב יבין את הפחד שהם חווים ברמה היומיומית. אנחנו לא יכולים לסבול יותר. אתמול עשינו הפגנה, כמעט 200 איש בשקט. משטרה, שלח כמעט 9 ניידת משמרת גבול פה. למעשה אף מסתנן לא נכנס בחודשים האחרונים, וכל מי שנכנס הוא נכנס למתקני כליאה אצלנו, הכנו גם מקומות כליאה. אי אפשר להעביר אותם, אנחנו מדברים בעיקר על האריתראים והצפון סודנים. אי אפשר להעביר כי משרד המשפטים עדיין בוחן את האפשרות הזאת, ואין אפשרות חוקית להעביר אותם לשם. אך מי שיבין יותר מכולם את התחושות של משפחתה של הקשישה שנאנסה לפני 10 ימים הוא אבי נועם, תושב השכונה שאשתו וביתו הותקפו מינית בידי פליט. אתה רואה את זה מול העיניים, את הדברים שקורים לך, ואתה חסר עונים, המשטרה הידיים של הכבולות בגלל הממשלה, הם לא נותנים שום מענה, שום תשובה, ואנחנו בצרה. ההפגנות מהסוג הזה ודאי ילכו והתגברו, תלוי כמובן ברמת האלימות ובשיקולים האלקטורליים של מי שמנסים להיבחר לכנסת. אני לא חושב שזה מייצג את השכונות. אני חושב שזה כוחות שבאים מבחוץ לעשות הון פוליטי על מקרה נקודתי, וחייב להגיד, לא מאוד נדיר של אונס באזור הזה. אז אני חושב שאם יהיה נפיצות, אם יהיה מתח, זה בגלל שגורמים אינטרסנטיים בתקופת בחירות מלהיטים אותו. מספר המסתננים האפריקאים לישראל אומנם מצטמצם משמעותית, אך את התושבים בדרום תל אביב הנתון הזה לא ממש מרגיע. הפתרון לעזור רק לפליטים שאנחנו צריכים. אלה שצריכים את העזרה ולא אלה שיגרו לפה, יש הרבה מאגרים, ואת כל אלה אנחנו לא צריכים.